גם בית ספר, בגרויות, צבא, ואז אחרי הצבא אנחנו בורחים מכאן כי נחנקנו כבר מהחיים האלה, נחנקנו. תשאלו את ההודים, תשאלו את הדרום אמריקאים, כמה ישראלים לדעתם יש בעולם, הם יגידו לכם 120, 130 מיליון לפחות. יכול להיות עם כל הכמויות האלה. אנחנו עם מטורלל, מטורף, כולנו בפוסט טראומה, אנחנו מגיעים לטיול אחרי צבא שלנו, ומה אנחנו, למה כולם עושים לטיול הזה אחרי צבא? מה, בשביל להשן? בשביל להתדלק? כן. אנחנו חייבים לברוח קצת מהגרסאות הבינוניות שלנו, אנחנו בורחים בדרום אמריקה, להודו, לאוסטרליה, לאיפה שזה לא יהיה כמה שיותר רחוק, ושמה, אחרי חודש, חודשיים, שלושה, ארבעה, אנחנו מקבלים הצצה לנפש שלנו, לעני האמיתי שלנו, לגרסה המשופרת שלנו, ואז נגמר הכסף, אנחנו נרצים לחזור לארץ, ומחכים לנו כל הסוכנים הכבדים של המטריקס, ביטוח לאומי, ומילואים, והחברים שלו טסו לטייל וכועסים עליך. ומה זה החיוך הזה, יא בן זונה? וההורים מחכים לך בבית, והם רוצים לדעת מה אתה מתכוון לעשות עם החיים שלך. אתה מתכוון להמשיך לשבת אצלנו בבית ולדפוק בנגים, אדוני? מה, אי אפשר? לא, אי אפשר. תתחיל ללמוד כמו כולם.